שלום עליכם. פרשת השבוע שלנו, פרשות מטות ומסעי. ובפרשות הללו התורה מסתכלת במבט לאחור על כל מה שהתרחש במדבר. מבט לאחור שיש בו הסתכלות שמתחילה מהרומנטיקה, מהעמידה בהר סיני, מאמצעו של ספר שמות, אולי אפילו לפני כן, מהיציאה ממצרים, עבור בטרגדיות הגדולות של חטא העגל וחטא המרגלים, כל התלונות וכל הדברים שקרו בדרך. ועכשיו אנחנו עומדים על סיפה של ארץ ישראל, סיומו של חומש במדבר. עוד רגע ורגע אנחנו עומדים בראש חודש שבט לתחילת ספר דברים, ואנחנו ממש רואים כבר את ארץ ישראל. והתורה מפרטת, משה רבינו מפרט, את מוצאיהם למסעיהם ואת מסעיהם למוצאיהם. השפת אמת בשנת תפרש ממחת מאיר הערה חשובה מאוד על משמעות הסיפור. אומר השפת אמת, אדם עובר דברים בעולם, אדם עובר מקומות בעולם, והאירועים שמתרחשים שם הם סיפורים שכביכול הם לא בשליטתך, הם כביכול קורים, כי הנה כל אדם בכלל ובפרט צריך מקודם לעבור על המקומות הצריכים תיקון. אתה קודם כל נמצא שם, אתה קודם כל עובר את החוויה, אתה קודם כל מתמודד. עכשיו השאלה, מה הכותרת שניתנת לסיפור? אחר כך צריכים לחזור לתקן גם כל אלו המקומות. כלומר, יש פה באמת שתי שלבים ושתי מדרגות. מדרגה אחת, הסיפור החיים שעם ישראל עובר. וכל מי שהיה ביציאת מצרים ראה משהו, חווה משהו, קיבל את התורה, עמד על הר סיני, וכו' וכו'. וכל הטרגדיות שקרו, כל ההצלחות שקרו, זה מימד אחד. זה המימד, אם נרצה, המימד ההיסטורי הבסיסי. אבל השאלה מה הלקחים שיוצאים איתם אחר כך? השאלה אם יש לנו יכולת לשלוט במאורעות ולא רק להיות בתוכם. צריך לחזור לתקן גם אלה המקומות. מובן מזה שזה לא רק להיות בסיפור ומה שמתרחש בו, אלא היכולת לרומם ולהופיע שם שמיים, כפי שמתגלה בסיפור הזה באמת, להסתכל עליו לאחור, לספר אותו שוב, ואז להצליח לעשות את הדברים. ובאמת השפת אמת לומד מכאן עיקרון רוחני. כן, בפרט, האדם כשזוכה לצאת לחירות מהגשמיות ואבלי עולם, צריך אחר כך לתת לב על כל הדברים שעבר עליהם, ולשוב בתשובה. ועל ידי זה מעלה כל אותם הדברים. וזה מצד האדם בעצמו. כלומר, יש את החוויה שקרתה, יש את ההתמודדות שעשיתי, הכישלונות וההצלחות שחוויתי, השאלה אם אני מצליח לשלוט בהם, לתקן אותם, לשוב עליהם בתשובה, כלומר, לגלות בהם עוד מדרגה, להשיב אותם, לממד יותר גבוה, יותר עליון, ולעלות אותם למדרגה עליונה. ובמובן הזה, יוצא בעצם שאנחנו לא רק שותפים למאורעות, אלא אנחנו גם מנהלים את המאורעות. אנחנו מרוממים את המאורעות, וזו החשיבות שלהם לספר אותם לדורות הבאים. ואומר השפת אמת, מאוד יכול להיות שזה הכפילות. מוצאים למסעים, מסעים למוצאים, אומר השפת אמת, יכול להיות שהשלב הראשון זה נקרא תורה שבכתב, זה המציאות כפי שהיא, as is, כפי שהיא ניתנה משמיים. התפקיד שלנו, התפקיד של עם ישראל, התפקיד של כל אחד ואחד, הוא לרומם את הדברים, למצוא בהם את העומקים, וזה בחינת התורה שבעל פה. הבחינה שבה אנחנו מוסרים ומגלים עוד ועוד עומקים, עוד ועוד רבדים, עוד ועוד יעלומים, שעוד יכולים להתגלות בסיפורים האלה, שעוד יכולים לחשוף, ומה שנקרא, את זה עוד לא אמרתי, את זה לא חשבתי על זה, ולגלות את הדבר הזה. ואז כשאנחנו מתרפקים על חומש במדבר, על המסעות שהיו במדבר, על כל האתגרים שעם ישראל עובר לאורך 40 השנה וממבט המסעות, בעצם אנחנו כל שנה ושנה עוברים את המסע הזה, עוברים את הסיפור הזה ומגלים בו כפן חדש, מוסיפים עוד קומה לתורה שבעל פה. שבת שלום.